אז כשיהודי חס ושלום חוטא בחטא עם גויה, הפעולה הזאת של החטא, הוא קורא רחם, הוא קורא כלי לקליפה העליונה, הקליפה שבכוח הזה שהוא היהודי חטא למטה עם גויה, היא קיבלה רחם למעלה והיא יכולה עכשיו למשוך אורות לעצמה, היא בונה בניין גדול לקליפות, חס ושלום. זה נקרא שהוא מעלה מן לקליפה. הנקבה של הקליפה זה סוד הכלב, נקראת כלב. לכן אומר האריזל, אדם שחטא בגויה יתגלגל בכלב אחרי מותו. כמובן זה הכל אם הוא לא מתקן את עוונותיו. גילה לנו האריזל תיקונים שצריכים לעשות, מתקנים את זה, וזה מוחק את החטא לגמרי. אז אנחנו עכשיו נסתכל בחוברת שהדפסנו לזיכוי עם ישראל, החוברת תיקוני נשמות, שאפשר להשיג את זה במייל d052-769-1449@gmail.com, עוד פעם d052-769-1449@gmail.com. ישלחו לכם את החוברת הזאת. יש פה כמה תיקונים. תיקון הגויה נמצא בעמוד נ"א. אז יש כמה תיקונים שצריכים לעשות. התענית והפדיון וקשירת הכבל על הרגליים. אבל אני רוצה להדגיש שלפני זה יש את התשובה הפשוטה, כמו שהרמב"ם אומר, זה חרטה על העבר, וידוי וקבלה לעתיד. אדם צריך באמת לקבל על עצמו, למנוע את עצמו ממה שגרם לו לחטוא. וכמו שאני למדתי מניסיוני, שאנשים שמתקנים במצבים מסוימים הם חוזרים כביכול חזרה לחטא. למה? כיוון שאין להם את הוויטמינים, הם לא חיזקו את המערכת החיסון הרוחנית שלהם. הם רק נלחמו עם המחלה, אבל המחלה חזרה והתגברה. לכן כל אדם שעוסק בתיקונים האלה צריך גם שיהיה לו קביעות בלימוד התורה. חשוב מאוד שיגרוס זוהר כל יום, לפחות רבע שעה וכדומה. הגריסה של הזוהר תתאר לו את הנשמה, וגם שילמד הלכה. כל אחד יתייעץ עם רבו איך ללמוד ומה ללמוד, איך שהוא מכיר אותו. והתיקונים האלה זה תיקונים שמחויבים על פי ההלכה לעשות, כמו שנפסק בשולחן ערוך משנה ברורה. אז התיקון הזה בעצם זה תיקון של צום, ודווקא צום, כי כשאדם צם למטה הוא מעורר את השורש הרוחני למעלה, שזה נקרא בינה, בצום העליון, והוא מעורר על עצמו את הרחמים, את האור שמוחק את העוונות, ומתאר את שמות הקודש שהוא טימא בעוון שלו. אז אם לדוגמה אדם חטא 200 פעמים עם גויה, עכשיו מה, יצאו 200 פעמים, אין כוח. אז תקנו רבותינו המקובלים שיצומו 3 פעמים, זה לא חייב להיות יום אחרי יום, זה יכול להיות שבוע אחרי שבוע, יכול להיות גם חודש אחרי חודש. 3 פעמים עם הפדיון, שהוא פודה את התעניות שהוא מחויב להתענות בכסף, בתוספת התיקון של השלג, התיקון של הכבל, שמציל אותו מגלגול כלב. אנחנו נעבור פה עכשיו שלב שלב בתיקון, וכדי שהדברים יהיו ברורים וצחים כשלג. אז יש לנו פה בעמוד נ"א, קודם כל, יום לפני הצום. דוגמה, היום יום שלישי, מחר יום רביעי, אדם רוצה לצום מחר ביום רביעי. אז היום ביום שלישי, שזה יום לפני הצום, הצום כמובן הוא 24 שעות, כמו יום כיפור. עושה וידוי, בוא נאמר לפני השקיעה, שעה לפני השקיעה, לפני שהולך להתפלל מנחה, הוא עושה וידוי, זה הוידוי, אנא השם, תבוא לפניך, אשמנו, בגדנו וכולי. אחרי הוידוי, הוא הולך למקווה. למה צריך ללכת למקווה? כי צריך להיכנס לצום בטהרה, להמשיך את האורות של המחילה. במקווה הוא צריך לטבול 7 טבילות, הכל כתוב פה, על דעת אלישע הנביא, שאמר לנעמן שר צבא ארם, שהיה מצורע, שיטבול 7 טבילות בירדן, ויתרפאו הצרת שלו. ככה גם כשהוא הולך למקווה, טובל, מנקה את הצרת של העוונות שלו, וטבילה שמינית כנגד 4 מיתות בית דין. יתפלל מנחה מבעוד יום, ויקבל תענית בתפילת המנחה.
אם לא קיבלת תענית, התענית לא מועילה, אתה יכול לצום למחרת, זה לא נחשב תענית. לכתחילה צריך לקבל את התענית בתפילת המנחה. אם קיבלת בפה ואמרת שאני מקבל תענית לא בתפילת המנחה, גם מועיל. אני אתפלל מנחה, ואתה אומר את הנוסח של קבלת התענית. פה כתוב שלפני שקיעת החמה יגמור אכילתו, בפרוסה האחרונה יתפלל להם במעט אפר. זה יכול, לא מעכב. טוב ללמוד בליל התענית מסכת שבת. יכול, לא מעכב. יחגור על מותניו מתחת לבגדיו חגורת שק העשויה משיער עזים. יכול, לא מעכב. אם יכול לקום אחרי חצות הלילה, לא מעכב. העיקר זה קבלת התענית, ופה בעמוד נ"ג אנחנו נכנסים למה שצריך לעשות ביום התענית. הוא יכול לייחד לעצמו שעה, בשעה הזאת לגמור את כל מה שצריך לעשות, כדי שלא יתעכב מעבודתו, או מעיסוקיו האחרים. אז יש לנו קודם כל ביום הצום יאמר, עמוד נ"ג, יש לנו וידוי, מתוודה. יש לנו, במהלך התיקון אנחנו נראה 3 דברים שאנחנו צריכים לעשות שקשורים לשלג. למה? כשאדם שחותם גויה, הוא פוגם, גויה נקראת שגל, כמו שכתוב, והשגל ניצבת לימינו. הוא מוריד 9 שמות קודש, שזה 3 אלפין של אקה, שלא ניכנס להסביר מה זה, מוריד אותם לקליפות. והוא צריך להוציא אותם. אז בכוח השלג אנחנו מוציאים אותם. מי היה הצדיק שתיקן את זה? זה בניהו בן יהוידע, שאני ממליץ לכל אחד שחטא עם גויה, ללכת שם, לעשות את התיקון אצלו, להתפלל אצלו, לבקש להתחבר עם הנשמה שלו, להוציא את הכוח של פגם של הגויות, שהוא כתוב עליו, הוא יקע את הארי ביום השלג. אז כיוון שאדם פגם בגויה, צריך לטבול 9 פעמים במים קרים, ואחרי זה אנחנו נראה שצריך לעשות 9 גלגולים על היד עם שלג, ולעשות כמה דברים שקשורים לשלג. אז אנחנו מתחילים קודם כל עם התיקון של טבילת מים קרים. יטבול 9 פעמים במים קרים במקווה, אם לא יכול, יעשה במקלחת בבית 9 רחיצות של מים קרים. אז לפני זה, לפני התפילה והרחצה, יש פה תפילה בעמוד נ"ג שאומר, גלוי וידוע לפניך וכולי. יהי רצון שעל ידי הפגם שפגמתי, יסור ממני קשירת הכלב. אחרי שאומר את הנוסח, אנחנו רואים פה, יטבול או ירחוץ 9 פעמים במים קרים. אחרי זה, אומר את הפסוקים האלה פה, אתם רואים, ובניהו בן יהוידע בן איש חיל, הוא ירד ויקע. ואז יש פה כי כאשר ירד הגשם והשלג, עד יכול ביתה לבוש שנים. את כל הקטע הזה, שנמצא בעמוד נ"ד, הוא אומר 3 פעמים, אחרי טבילת 9 פעמים במים קרים. אחיי ורעיי, בואו ונעסוק בתיקונו של עולם. היום בעזרת השם, אנחנו נזכה לעסוק ביחד בצורה פרקטית, לעזור לבעלי תשובה, לעזור לעצמנו, לתקן עוון חמור, עוון הגויה. לפני שאנחנו נכנסים לפרקטיקה של תיקון עוון הגויה, שזה דבר, הנקודה הפרקטית היא מאוד חשובה, כיוון שהרבה אנשים רוצים לעסוק בתיקון הגויה, הם לא יודעים פרקטי מה צריך לעשות. אני רוצה אבל להקדים לפני זה, זה מאוד חשוב לתשובה, להבין את החומרה של זה, למה זה כל כך חמור, עוון הגויה. אז אנחנו לא נתעכב ונסביר הכל, כי זה נושא מאוד ארוך. מי שרוצה שיסתכל בשער רוח הקודש, שער רוח הקודש, שם זה מבואר, מבואר בשער רוח הקודש. אנחנו נעמוד על 3 נקודות. נקודה הראשונה, כמו שהזוהר הקדוש אומר, שעם ישראל יהודי, גם אין לו כיפה, גם אם הוא נראה איך שהוא נראה ועבר משהו עבר, אבל הוא יקר מאוד מאוד, הוא מגיע משורש רוחני מאוד גבוה, שזה השכינה הקדושה. גוי, גם אם הוא הכי הומני, אבל הוא נמשך משרי מעלה.
המציאות מתחלקת, המציאות הגשמית זה לא המציאות האמיתית, המציאות הגשמית היא נמשכת מהמציאות הרוחנית. אז צריך תמיד להסתכל על השורש של כל דבר, יהודי נמשך בשורשו מהשכינה, כי חלק השם עמו, כמו שכתוב בפסוק. ואומות העולם נמשכים משרי אומות העולם, שהקדוש ברוך הוא חלק, אשר חלק השם אלוקיך לכל הגויים. וכשאדם הולך עם גויה, או יהודיה הולכת עם גוי, היא בעצם מתחבר לבחינת השמאל, כי אומות העולם נמשכים מהשמאל, ועם ישראל נמשך מהימין. אתה ממשיך את הרחמים העליונים לתוך בחינת הדין, פגם מאוד גדול. נקודה השנייה, זה כמו שהאריזל אומר, ואני אתן לכם דוגמה, לפני שנתייחס לדברי האריזל בעצמם. אוטו הכי יפה בעולם, אם אין לו מערכת של דלק, הוא לא יוכל לנסוע. יש את הכלי שדרכו נכנס הדלק, הוא מפעיל אותו. אותו דבר אישה כמה שתהיה נאה, אבל אם אין לה רחם, מי ירצה להתחתן איתה? אדם מתחתן עם אישה שיהיה לו ילדים, שיהיה לו המשך. ככה, בעולמות הרוחניים, השכינה, כל מציאות רוחנית יש לו את הרחם הרוחני שלו, שדרכו נמשכים האורות לכל העולמות ששייכים אליו. בעולמות הטומאה, יש שם גם בחינה, הם גם צריכים שפע כביכול. מאיפה הם ממשיכים את השפע? כשיהודי חס ושלום